אני אורנה טורין, ואני אחת מהמארגנות הרבות של הכנס, ולעונג לי להציג ולבקש את נועה אלפנד לפלר מהרשות השנייה לברך. תודה. בוקר טוב. תודה. מאוד, אני מאוד שמחה להיות פה, ומאוד שמחה שהרשות השנייה יכלה להיות שותפה ולתמוך באירוע הזה. מאוד שמחה. באופן אישי, אני, חלקכן יודעות, אני למדתי כאן ושיושבים כאן שני אנשים שמאוד השפיעו על ההתפתחות המקצועית שלי, אז אני רוצה להודות לך, דפנה, ולפרופסור עקיבא כהן, ואני מאוד שמחה שיכלתי לחזור עכשיו ככה ולהגיד תודה. הרשות השנייה תומכת ומעורבת בהרבה דברים שקשורים לחקר התקשורת ולאקדמיה בתחומי התקשורת. אנחנו פרסמנו ממש בסוף השבוע האחרון את תוכנית המלגות שלנו לשנה הזאת, אז אני מניחה שכולכם מכירים ומוזמנים להגיש, גם בכנס הזה, גם בכנסים אחרים, בכתיבה של דברים, כתב העת מסגרות מדיה שאנחנו עושים יחד עם האגודה הישראלית לתקשורת, והגיליון השמיני נמצא בעריכה בימים אלה, וזו שמחה גדולה. ואני חושבת שבתקופה הלא פשוטה שעוברת על התקשורת הישראלית עכשיו, במיוחד חשוב שיתוף הפעולה הזה, וחשוב שקולה של האקדמיה יישמע, בהקשר המגדרי וגם בהקשרים אחרים כמובן. אז שיהיה לכולנו כנס פורה ומעניין, ושוב תודה.